שומע? כן, זהו, תראה. בסדר? בסדר, אבנר? התחלנו? טוב, מסמנים לי פה שאנחנו באוויר, באמת אנחנו באוויר, ערב טוב, 24 שעות לפני ראש השנה, איזה התרגשות, רבותיי, אנחנו קצת מאחרים, אין מה לעשות, לפני היום הקדוש, אתם יודעים, הרבה ניסיונות, מתעכבים, ככה זה, כל פעם כשמתעסקים בקדושה, יש הרבה עניינים של עיכוב, אבל תכף אנחנו מתחילים עם מורנו הגאון, הרב זמיר כהן שליטה, אני מקווה שאני אצליח למסור כמה ברכות, ככה לפני תחילת הערב, אנחנו נתחיל בחסות הערב, חסות להצלחת מיטל קץ בת רות ויניב דוד בן מיטל, להבדיל בין החיים לחיים לנו נשמת יונה בן מדלומה, תהיה נשמתו צרועה בצרור החיים. מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה כבר נמצא פה, יש לנו ערב מיוחד, אנחנו עושים בסוף הערב גם אתרת נדרים ואתרת כללות, ולמעלה נמצאים מאולפני הידברות, שידור חי עכשיו שמעבירים את הערב הגדול והמיוחד הזה בשידור חי בערוץ הידברות, בערוץ 97, ערוץ הכי חשוב במדינה, תאמינו לי, יותר חשוב מכל הערוצים שיש. אנחנו נקדיש את השיעור לרפואת יעקב ישראל בן רחל, אתי בת חנה, נורית בת אליס, חיים יעקב בן שרה, יעקב ישראל בן רחל, לילדה מעיין הודיה בת אסתר ויצחק, לילד רפאל אליהו בן מרים, הילד שי יצחק בן רחל ומשה, הילד אוריה יוסף בן בתל אדל, אשירה בת רחל וגם יחזקאל בן שרה, פרנק בת ג'ולי. בואו, יש לנו פה הרבה ברכות, אני לא יודע, אני לא אצליח לקרוא את כולם, תכף מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה מגיע, אז אני ככה אעשה ככה דילוגים, אני רואה שכבר מורנו הרב כבר נמצא פה. כן, רבותיי, נקדם את הרב בברכה, את מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה בברכה. לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך, עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. שלום וברכה, שלום וברכה וערב טוב. אנחנו נמצאים סמוך ליום ראש השנה, יום שעליו כתוב במשנה, שביום הזה הקדוש ברוך הוא קובע את גורלו של האדם לכל אותה שנה, ולכן היום הזה נחשב יום כל כך גדול, יום שהוא רב משמעות, כי המשמעות של הדברים היא שאם בשנה האחרונה שמענו על אדם שהתעשר או אדם שהעני, אדם שעברי ממחלה והרופאים מגדירים נס רפואי או אדם שחלה, מתי כל זה נקבע? ביום ראש השנה הקודם. המשנה אומרת שם במסכת ראש השנה, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון, והקדוש ברוך הוא בוחן כל אדם ואדם ודן אותו באשר הוא שם. מה פירוש הפסוק הזה שכתוב אצל ישמעאל, באשר הוא שם? כשהגר לקחה את בנה ישמעאל והיו במדבר, והוא חלה בחולי מסוכן, איבד נוזלים, מכת שמש, והיא התייאשה שאין סיכוי שהוא יחיה. ומסופר בתורה שבא מלאך והראה לה איפה יש מים, נתנה לו לשתות, והוא חזר לחיים. כשהמלאך דיבר עם הגר, אמר לה, כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. המילים באשר הוא שם מיותרות, שמע אלוקים לכל הנער. אומרים חז"ל שהתורה רמזה כאן למה שקרה בעולמות הרוחניים למעלה, שמידת הדין באה ומקטרגת. באו מלאכים, אמרו לפני הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להציל את ישמעאל? הרי עתידים בניו להמית את בניך במשך הדורות, בני ישמעאל, כמה צרות עשו לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא אמר, אני לא דן את האדם על פי העתיד, אני דן אותו על פי עכשיו, באשר הוא שם, עכשיו הוא בסדר, על פי זה אני דן אותו. כך גם כל אדם בראש השנה, כשהקדוש ברוך הוא שופט ובוחן ובודק וקובע את גורלו לשנה הבאה,
בודק אותו באשר הוא שם, לא לפי מה יעשה בעתיד ולא לפי מה שעשה בעבר. כי אמנם מה שהאדם עשה בעבר זה סוג של קטם. הרי כולנו באנו לעולם, כל תינוק, כל תינוקת, נשמה טהורה, האדם זך ונקי. אבל במהלך החיים, כל מעשה טוב שאנחנו עושים זה תוספת אור בנשמה. כל מעשה רע, דבר שהוא אסור ואנחנו עושים אותו, הוא קטם בנשמה. נשמת האדם מושפעת מהמעשים של הגוף. הרי זו הסיבה שהקדוש ברוך הוא שלח את הנשמה לעולם הזה, ולא שם אותה ישר בגן עדן, אלא שם אותה בתוך גוף לתקופה מסוימת, כמו שהמשנה אומרת שהעולם הזה דומה לפרוזדור בפני העולם הבא, כדי שבתקופה שהאדם נמצא בתוך הגוף בעולם הזה, יעמוד בניסיונות של החומר. הגוף יש לו יצרים, תאוות שונות, יש לו צורך לאכול, יאכל כל דבר או שיעמוד בניסיונות, את זה אני אוכל, את זה אני לא אוכל, ממתין שש שעות בין בשר לחלב, מברך על האוכל, עושה חסדים, גם אם מכעיסים אותי אני שולט בעצמי. כל אלה ניסיונות שבזכות הגוף הנשמה הולכת ונבנית. היא מקבלת את האור הפרטי שלה, כל קידוש, כל הבדלה, שמירת שבת, ניסיון שהאדם עומד בו, צדקות שהאדם נותן. כל פעולה שהאדם עושה הוא בעצם נותן אור בנשמה, מרומם את עצמו. מסיים את זמן העבודה בעולם הזה, פושט את הגוף, כמו שתינוק נולד, מוריד את השיליה. האדם מסיים את הזמן של התיקון שלו בעולם הזה, מוריד את הגוף, והאני האמיתי מגיע לעולם הרוחני, ושם כל אדם מקבל את שכרו בהתאם למעשיו, דבר שהוא גם כתוב אצלנו ביהדות, ויש היום המון עדויות שתועדו וצולמו של אנשים שמתו מוות קליני, חזרו לחיים, מספרים מה קרה איתם שם, יש גם בגמרא סיפור כזה, שרב הונה ברדר רב יהושע, חלה חולי מסוכן, בא רב פפה לבקר אותו, ואמר, האדם הזה כבר מת, תכינו לו תכריכים. ואחר כך התרפא ותפקד כאחד האדם, הגמרא מספרת שרב פפה היה מתבייש לפגוש אותו. כשהיה רואה אותו הולך ברחוב, היה עובר לסמטה השנייה. לא נעים לו ממנו. הוא אמר שיכינו לו תכריכים. כששאלו אותו מה באמת היה שם, אמר זה נכון, הייתי מת. והגעתי לבית דין של מעלה. ואמר הקדוש ברוך הוא למידת הדין, האדם הזה מעביר על מידותיו, כדי שלא יהיה מחלוקת ומבטר. אז אם הוא לא עומד על שלו, גם כאן לא נעמוד איתו על מידת הדין, והוא חזר לעולם. יש עדויות בחז"ל, אנשים שמתו מוות קליני, עמדו לדין, חזרו לחיים, מה שהיום הרבה מצולם ומתועד בהרבה מצבים. כי באמת כל התכלית של האדם בעולם, בתוך הגוף, לעמוד בניסיונות, ועל ידי הגוף הוא בונה את העולם הרוחני שלו. ביום ראש השנה, שהוא יום של דין, לכאורה זה פלא שעושים חג. אדם שיש לו משפט, הוא חוגג ביום הזה? מה פשר החג שכתוב בהלכה שלובשים בגדים יפים ואוכלים מאכלים משובחים? יש קידוש, כמו כל שבת, כמו כל חג, עושים שמחה ביום הזה, שרים. זה יום של משפט, יום של דין. על השאלה הזו עומד ספר החינוך, חי לפני קרוב לאלף שנה. נקרא את לשונו, הבאנו אותו כאן בספר האדם במעגל השנה, והוא אומר כך, משורשי מצוות המועד הזה, החג הזה שנקרא ראש השנה, שהיה מחסדי האל על ברואיו לפקוד אותם ולראות מעשיהם יום אחד בכל שנה ושנה, כדי שלא יתרבו העוונות ויהיה מקום לכפרה. אומר, תדע שהיום הזה של הדין, שהקדוש ברוך הוא דן את האדם, ביום שבו נברא האדם הראשון, כל שנה הקדוש ברוך הוא דן את המין האנושי. בראתי אותך, בוא נראה איפה אתה עומד, מה עשית, איפה התקדמת, לפי זה נקבע, מה יהיה איתך בשנה הבאה. אומר ספר החינוך, תדע לך שזה חסד אלוקי, מכיוון שאם לא היה בכל שנה את המעמד הזה שהקדוש ברוך הוא דן את בני האדם, היינו זורמים במרוצת ההרגל, לא משנים, לא מתקנים, ואז כשאדם עוזב את העולם, מגיע לעולם הבא, הוא נבהל, רואה כמה עוונות עשיתי. אבל כשכל שנה יש יום של דין, אז בימים שלפני כל אדם עושה חשבון נפש. איפה אני עומד? איך השלום בית שלי? כמה אני מוותר משלי כדי שיהיה שלום בית? אני לא בסדר? נתחיל לתקן, נתחיל להשקיע. איך השבת שלי? תפילין, ברכות, מצוות, כעס, מידות בין אדם לחברו, בין אדם למקום.
עצם העובדה שיש יום של דין, יום של משפט, זה מעורר את האדם לחשבון נפש, לראות איפה אני עומד. וכשהוא שם לב לטעויות שעשה בעבר, עושה עליהם תשובה. הלכות תשובה, כותב הרמב״ם, כשאדם מתחרט על העוון שעשה, תשובה זה מלשון שיבה, לא שאלות ותשובות. כמו שהמציאו היום מילה חדשה, חוזר בשאלה. אין ביטוי כזה בעברית. אדם שחוזר בתשובה, פירושו שהוא שב לאלוקים, שוב הישראל עד השם אלוקיך. שב לנקודת התואר הראשונית שלו, כמו שהוא נולד זך ונקי, חוזר לאותה נקודת תואר, על ידי שהוא מתחרט על העוון שעשה, מקבל על העתיד, מהיום אני משתנה, לא עושה את זה יותר, מתוודה, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לעניין זה לא צריך ללכת לרב. הלכות, שואלים רב, מה ההלכה? אבל וידוי, דבר ישירות עם בורא עולם, בנים אתם להשם אלוקיכם, הילד מדבר עם האבא, ואומר לו, ריבונו של עולם, עשיתי כך וכך, יש את הנוסח של הוידוי, טעיתי, אני מצטער על כך, מתחיל דף חדש. כשאדם מתחרט על האבון שעשה, מקבל על העתיד ומתוודה, אותו אבון נמחק. אלא אם כן, פגע בחברו, או גזל מחברו. כתוב שהעבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר, עד שיפייס את חברו. כי אם הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, תסלח לי שאני פגעתי בחבר שלי, או גנבתי לו, ואתה אמרת לי שאסור לעשות, אומר לו הקדוש ברוך הוא, קודם כל תחזיר את הגזלה. קודם כל תבקש ממנו סליחה, אחר כך תבוא אליי. נכון שגם כלפיי עברת העבירה, אבל תחילה תפייס את החבר, אחר כך תבוא, ולכן בערב כיפור נוהגים כולם שמתנצלים כל אדם בפני חברו, חברים, משפחה, ילד כלפי ההורים, בזוגיות, טוב תמיד להתנצל, לבקש את הסליחה מהצד השני, ויש בזה מעלה גדולה לעניין הכפרת עוונות שיש לאדם בימים האלה. נמשיך את דברי ספר החינוך. הוא אומר, כדי שלא יהיה מצב שאדם יגיע לעולם הבא עם כמויות של עבירות, עשה הקדוש ברוך הוא חסד. הוא אומר, אני לא אדון אותך רק אחרי 120. כל שנה נדון אותך. ואז יש לך את הזמן שלפני אותו יום, עד הרגע האחרון שנכנס יום הדין, אדם יכול לעשות חשבון נפש ולתקן את עצמו. נמשיך את דבריו. ואם לא יפקדם עד זמן רב, אם הקדוש ברוך הוא לא יפקוד את בני האדם, לדון אותם עד זמן רב, יתרבו כל כך עד שיחרב העולם כמעט כליה חלילה. נמצא שהיום הנכבד הזה הוא קיומו של עולם. אומרת, תדע לך, יום המשפט זה קיומו של עולם. ולכן ראוי לעשות אותו יום טוב ולהיותו במניין מועדי השנה העיקרים. ראוי שהיום הזה יום של חג ולהכניס אותו לסדר החגים שיש לנו במשך כל השנה, כי אמנם זה דין, אבל שווה. ואולם, ממשיך ספר החינוך, מהיותו יום מועד לדון כל חי, מכיוון שזה יום שהקדוש ברוך הוא דן בני אדם, ראוי לעמוד בו ביראה ופחד יותר מכל שאר מועדי השנה. וזהו עניין זיכרון תרועה נזכרים בו, כי התרועה כל שבור. כשתוקעים בשופר התרועה זה כמו יבבה כזו, זה מעורר את הלב, עושה רטט בלב. אמנם עיקר המצווה של תקיעת שופר, מה באמת צריך לכוון כשאדם עכשיו בבית הכנסת שומע תקיעת שופר, שזה מצווה מהתורה. יום תרועה יהיה לכם, כל אדם צריך לוודא שהוא מגיע ביום ראש השנה לבית הכנסת ושומע תקיעת שופר. ואם הוא לא יכול לבוא לבית הכנסת, לא מרגיש טוב, שידבר עם הגבאי לפני כן, שיסדר מישהו שיבוא אליו לבית, יתקע לו בשופר בבית, כדי לקיים את המצווה שנאמר בתורה, יום תרועה יהיה לכם. מה העניין של התקיעת שופר בראש השנה? כדי להבין את העומק שבדבר, נקדים הקדמה. הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות. כל מי ששם לב לנוסח התפילה של מוסף של יום ראש השנה, יש שם בתחילה מקבץ של פסוקים שעוסקים במלכות השם בעולם, ואחר כך יש חתימה של ברכה. לאחר מכן מקבץ של פסוקים שעוסקים בזיכרונות שהקדוש ברוך הוא עלה זיכרונם של בני אדם לפניו לטובה, ויזכור אלוקים את נוח. בפסוקים שיש בתנ״ך, מה זה ויזכור? הוא תמיד זוכר. לא שהוא שוכח. אבל הכוונה, כשהגיע הזמן לשנות מהלך בעולם לטובתם, נוח היה בטבע כל זמן המבול. כשהגיע הזמן להוציא אותו מהטבע,
אז על זה קוראת התורה ויזכור אלוקים, על דרך המשל, כמו אחד שנזכר במישהו. ואחר כך יש שוב חתימה, ברוך אתה השם זוכר הברית. שוב מקבץ של פסוקים שעוסקים בתקיעת שופר. בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. ואחר כך חותמים בברכה שנוגעת לשופר. מה העניין הזה של הפסוקים האלה שאומרים? אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא אומר לישראל, אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות. והוא מסביר גם למה. אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. דבר שצריך להבין אותו, מה הכוונה בזה? אמרו לפניי זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. ובמה? בשופר. יש כאן יסוד גדול שנוגע לא רק לראש השנה. בכלל, לכל החיים היהודיים, איך להתייחס לעצם היותנו יהודים, מה המשמעות של להיות יהודי. נשאל שאלה, מה פירוש הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם? הקדוש ברוך הוא לא בן אדם, ניקח מלך בשר ודם. יש לו רצונות, יש לו שאיפות. הוא רוצה שבני אדם ימליכו אותו, הוא רוצה כבוד, הוא רוצה גדולה, הוא רוצה מעמד, אז המלך רוצה שהציבור שלו ימליך אותו, כי יש לו אינטרסים אישיים. אבל הקדוש ברוך הוא לא שם. הוא לא במקום הזה שהוא חסר לו משהו ורוצה, תמליכו אותי עליכם. הקדוש ברוך הוא שלם בכל שלמות. אז מה זה שהוא אומר, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם? מה המטרה בזה? נתאר לעצמנו, כדי להבין את העניין הזה, נתאר לעצמנו מורה בבית ספר. והמורה הזה מאוד אוהב את המלך, מעריץ את המלך. לכל מקום שהוא הולך, הוא מדבר בשבח המלך. מפאר את המלך, משכנע אנשים, אין כמו המלך שלנו. אם מישהו רק מדבר רע על המלך, הוא מיד תופס אותו ומסביר לו שהוא טועה. המלך שמע שיש לו מעריץ אותו מורה. קרא לו, אמר לו, אני שמעתי על כל הדברים הטובים שאתה עושה למעני, אני החלטתי לעשות אותך איש מלוכה. מאנשי המלוכה, מחצר המלכות. זה אומר שמהרגע אתה מתמנה לשר, וזה לא שרים של היום שהמעמד שלהם אין לו משקל גדול, שרים של פעם שהמלך היה לו משקל והוא מחליט את מי להמית ואל מי להחיות. היום המלכים זה יותר בגדים וקישוטים. המלכים של פעם הוא הכל. לא היה בגץ ולא ראש ממשלה ולא נשיא המדינה. המלך הוא הכל, מה שמחליט הוא עושה. והוא לוקח אותו ושם אותו שר אצלו. איך האדם הזה ירגיש כשהמלך אומר לו, אני רוצה שאתה תהיה מאנשי החצר, שאתה תהיה מאנשי המלוכה? הוא לא מאמין למשמע אוזניו, איזו שמחה. אבל יגידו לו אנשים, באמת אתה רוצה את התפקיד הזה? אתה יודע כמה התפקיד הזה מחייב? אתה אמור עכשיו להתנהג אחרת, להתלבש אחרת. עד עכשיו היית מתלבש איך שאתה רוצה כשאתה הולך ברחוב. מעכשיו אתה צריך להיות מחויית, אתה צריך ההליכה שלך, הדיבור שלך, הכל אחרת. מה הוא יענה להם? נכון, להיות איש מלוכה זה מאוד מחייב. אבל זה שווה. איזה זכויות אני מקבל עכשיו, איזה מעמד בציבור אני מקבל. יש רכב שרד, יש את כל המסביב, כל הארמון שהוא מקבל מהמלך. שווה לו, כך הוא מרגיש. זה מחייב, אבל אני נהיה איש מלוכה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, לא בגלל שאני צריך אתכם, שלכם יהיה טוב, שאתם תהיו אנשי מלוכה. וזה יסוד שצריך לזכור אותו בכל המצוות שיש ביהדות. לפעמים האדם יכול להרגיש, למה התורה דורשת ממני כל כך הרבה? הגויים קיבלו רק 7 מצוות ואני 613 מצוות. למה הוא דורש מאיתנו יותר? הרי הוא אומר לנו, בנים אתם להשם אלוקיכם, אז הוא צריך לדרוש יותר? התשובה היא שכן. אתה איש מלוכה. להיות איש מלוכה זו זכות גדולה, אבל זה גם מאוד מחייב. זה מה שאמר התנא, רבי חנניה בן הקשיא. יש הרבה משניות בתנ״ך, ואת המשנה הזו אומרים תמיד בסוף הלימוד. המשנה הזו נבחרה מבין אין ספור משניות, לומר אותה בסוף הלימוד, בגלל החשיבות שלה. ומה הוא אומר שם? רבי חנניה בן הקשיא, מה הוא אומר? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. אם אדם הולך ללשכת התעסוקה, יש לו משפחה לפרנס,
אין אוכל. ונתנו לו לעבוד שעה. ולחברו נתנו, סידרו עבודה של 8 שעות. הוא מקבל 70 שקל לשעה, והחבר שלו מקבל 70 שקל לשעה. אבל הוא 8 שעות והוא שעה. מי ישמח יותר? מי שקיבל את השמונה שעות ישמח יותר, אבל יותר עבודה. נכון, אני רוצה פרנסה, רוצה כסף, רוצה לחיות. כך גם הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, כלומר להגדיל את השכר, את הזכויות, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שזה נועד לטובתנו. וזה מה שמביא את הפסוק שם, שנאמר, השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. וכשיהודי מכיר את המעלה שלו, תמליכוני עליכם, זה לא שלי חסר משהו, אני צריך שתכבדו אותי, אלא לטובתכם, אני רוצה לרומם אתכם, שתהיו אנשי מלוכה. זו הסיבה שיהודי לא אוכל כל דבר. מי שלא יהודי, נחשב אזרחי המדינה של אלוקים, כתוב חביב אדם שנברא בצלם, גם מי שלא יהודי, חביב, כך אומרת המשנה, הוא נברא בצלם אלוקים, צריך לכבד כל אדם באשר הוא אדם, גם אם הוא לא יהודי. אבל לעם ישראל הוא אומר, אתם מזרע אברהם, יצחק ויעקב, שמסרו נפש עבורי, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. מי שרוצה להצטרף לעם ישראל, מקבלים אותו באהבה, בשמחה. רק בוחנים קודם כל, שהוא רציני. מועדון יוקרתי, יש תנאי קבלה. לא הצהרה או חתימה או גיור רפורמי וכבר נכנסים. צריך שיהיה גיור אמיתי, קבלת מצוות, ברית מילה, תבילה. ואז יש מצווה, ואהבתם את הגר יותר מיהודי רגיל. גר שהתגייר גיור כהלכה. שומר תורה ומצוות, עבר כמו שצריך, בבדין רבני, כראוי. חוץ מהמצוות עשה ואהבת לרעך כמוך, שהיא שייכת בכל יהודי וגם בגרים, יש עוד מצווה, ואהבתם את הגר. מצוות עשה מהתורה, אחת מ-613 מצוות, לאהוב את הגר. אז בין יהודי ובין מי שרוצה להצטרף לעם ישראל, להיות יהודי, כל אלה הופכים להיות אנשי מלוכה. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. למה חשוב לדעת את זה? דבר ראשון, לדעת לייקר את המשמעות של להיות יהודי. אין פה איזה גזענות או התנשאות מעל האחרים. גזענות זה אומר שרוצים לראות ברעתם של מי שלא במעמד שלי. ועם ישראל הפוך, רוצה שלכולם יהיה טוב. האינטרס היהודי שבכל העולם יהיה שלום ואחדות ואהבה ולא יהיה שנאה ולא רעב ולא מחלות ולא רעידות אדמה. שלכל האנושות יהיה טוב, זו השאיפה של עם ישראל. זה שעם ישראל לפעמים יוצא למלחמות או מבצעים, זה רק מדין הבא להורגך, השכם להורגו. לעם ישראל אין עניין להרוג אחרים. אין לנו ג'יהד ולא אינקוויזיציה לטבוח את מי שלא מצטרף אלינו. רק הגנה עצמית. גם הצבא שלנו נקרא צבא הגנה לישראל. הוא לא נקרא הצבא שהולך להשמיד אחרים. רק להתגונן, זה כל התכלית שלנו, של הצבא, לשמור על עם ישראל. האינטרס היהודי שלכל העולם יהיה טוב. יהודי צריך לדעת לייקר את עצמו, להעריך את עצמו, את המשמעות של ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. וההשלכה של זה היא בהמון תחומים. כי אדם שמרגיש שהוא איש מלוכה, הוא ידבר עם אשתו בכבוד. פגעו בו ברחוב, הוא יגיב אחרת. אדם שהיה פקיד פשוט ומינו אותו להיות שר, כשבא מישהו ופוגע בו, עצם זה שהוא שר, הוא כבר יודע, אני לא יכול להתנהג כמו בזמן שהייתי בשוק. אם פעם הוא היה עובד בשוק באיזה מקצוע פשוט, וכעת הוא נהיה איש מלוכה, נהיה שר בממשלה, הוא לא יתנהג באותה צורה. אפילו שפוגעים בו, מעליבים אותו, אבל הוא ידבר מכובד. הוא אומר לעצמו, אני לא ארד לרמה הזו. ניקח דוגמה פשוטה. אישה שבבית היא עצבנית, מכעיסים אותה, היא מגיבה בכעס. אבל היא דיילת, עובדת במטוסים, דיילת. והנה באחת הטיסות היו כמה נוסעים שהשתגעו והשתוללו. היא צורחת עליהם כמו על בעלה. היא פונה, אדוני אולי תשב, הקברנית ביקש כעת לשבת, לחגור חגורות. למה את לא משתוללת במטוס כמו בבית? התשובה היא, פה אני דיילת. יש לי מכובדות, יש לי תפקיד. אני לא ארד לרמה הזו של שיח של שוק. ועל מה? על 80 שקל לשעה שהיא מקבלת. בשביל הפרנסה היא עובדת בזה, ואז היא שולטת בעצמה. זה אגב מוסר השכל גדול. לפעמים האדם אומר, אני לא יכול לשלוט בעצמי. מכעיסים אותי, אני חייב להגיב כך. נשאל אותו, ולמה בשביל 80 שקל לשעה אתה כן שולט בעצמך? זאת אומרת שאתה מסוגל.
אלא מה? אתה לא רוצה, זה לא שאתה לא יכול, אתה לא רוצה. אתה לא מחשיב את זה כמו ה-80 שקל לשעה, אבל אם היית עובד בתפקיד מכובד שנתנו לך איזה משרה כלשהי, אתה כן היית מתנהג אחרת, אפילו שמכעיסים אותך פי 10 יותר. אז למה כלפי אשתך אתה מתנהג כך? למה כשהילדים מכעיסים אותך אתה יוצא מהכלים ואתה אומר אני לא יכול לשלוט בעצמי? זה המשמעות של להיות איש מלוכה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. כשהאדם יודע להעריך את עצמו, לראות את עצמו, אני לא אדם זול, אני שייך למקום גבוה, אז ההתנהגות שלו היא אחרת. אם מדברים איתו ברכילות זולה שלא מתאימה, הוא מרגיש, אני לא כאן, לא מתאים לי, הוא קם ומפנה את המקום. כל התרי"ג מצוות שיש לנו בתורה הם הנהגות של מלכות. לעם ישראל אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא תאכלו בעלי חיים טורפים, בעלי חיים מאוסים, אסור לעם ישראל לאכול. רק אותם שניזונים מהצומח, וגם לא כל בעלי החיים שניזונים מהצומח, רק מעלי גרה ומפריסי פרסה, שיש לזה השלכות גם, שהעיכול שלהם הוא, עד שהם ניזונים, זה עובר ניקוי ועוד ניקוי, ורק האיכות שבאיכות של הצמחים, זה מה שמתעכל להם בגוף. לעם ישראל אומר הקדוש ברוך הוא, 6 ימים תעבוד, ביום השביעי תשבות. אתה לא אמור 7 ימים בשבוע, נסיעות, טלפונים, לחץ, אור. תשבות זה לא רק לא לפתוח את החנות, אלא תשבות זה שמירת שבת מלאה. לפני שבת תתארגן, תתלבש כאילו אתה יוצא לאירוע. לך לבית הכנסת, יש היום הרבה אנשים ברוך השם באים לבית הכנסת בשבת, אבל אתה רואה אותו עם בגדי חול, בא עם מכנסיים קצרות וטריקו. הוא לא מבין את המשמעות של השבת. ברוך השם, אתה שומר שבת, או מתחיל להתחזק, הולך לבית כנסת, תתארגן, כאילו אתה יוצא לאירוע. חוזר מבית הכנסת לבית, כל המשפחה סביב השולחן, ולא זה עם הטלפון והטלוויזיה דולקת. אווירה של רוגע, קידוש, נרות דולקים, שר לאשתו שיר, אשת חיל מי ימצא. איפה יש בכל כדור הארץ, חוץ מעם ישראל, עם שכל משפחה מקפידה פעם בשבוע, משפחות ששומרות תורה ומצוות, פעם בשבוע, הוא אומר לאשתו, אני רוצה שתשבי ליד השולחן, מפה לבנה, נרות דולקים, אני רוצה לשיר לך שיר ליד הילדים. בעם ישראל כל שבת הוא שר לשיר, אשת חיל מי ימצא, אומר לה, רבות בנות עשו חיל, יש הרבה נשים בעולם, ואת עלית על כולנה, בשבילי את היחידה, אין כמותך בכל העולם. הזוהר אומר על הפסוק, לזאת יקרא אישה, מי אמר את הפסוק הזה? אדם הראשון. כשקדוש ברוך הוא הפיל עליו תרדמה ואחר כך לקח את הצלע והוא קם וראה שהנה אישה לפניו, אמר לזאת יקרא אישה כי מאיש לו כוח הזאת. נלקחה מאיש אז היא תיקרא אישה. אומר הזוהר הקדוש שלא רק אדם הראשון, כל גבר צריך להסתכל על אשתו ולומר לזאת יקרא אישה. הלשון של הזוהר, רק שם זה כתוב בארמית, תרגום לעברית, זוהי כבוד ותפארת ביתי. זוהי שאין אישה כמותה בכל העולם. והזוהר לא נרגע עד שממשיך ואומר, כל הנשים בפניה כקוף בפני אדם. איזה ביטוי חריף. כשראיתי את זה בזוהר, חזרתי לקרוא שוב, לראות אם אני קורא נכון. הזוהר לא משתמש בדרך כלל ביטויים כאלה. אבל אומר הזוהר, יש הרבה נשים בעולם. בחרת באישה הזו, לזאת יקרא אישה. ומה כולם? לא קוף ממש, כקוף בפני אדם. ככה לשון של הזוהר. ככה אתה צריך להרגיש, אתה בחרת בה, תהנה ממנה, תשמח בה, אל תסתכל על נשים אחרות. כשהאדם יש לו את האשת חיל בשיר בערב שבת, חי את הדברים, מעביר מסר לילדים, הגיבוש המשפחתי, הבית כנסת, שעון שבת מקבה מדליק את האור, מטיילים במשפחה ברגל סביב הבית, חוזרים, נחים, סעודת שבת בבוקר, תפילה בבית כנסת לפני כן, כל הסדר יום של השבת, שיעור תורה, אוכלים טוב, שותים, נחים, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם מלכים, אתם לא תתנהגו כמו הגויים שכל 7 ימים בשבוע נוסעים ומדליקים ומדברים בטלפון. היינו בסמינר בברזיל. מי שירגן שם את הסמינר, יהודי שחזר בתשובה, ברוך השם, כמה שנים צפה בהידברות ולאט לאט התחזק והיום שומר תורה ומצוות. אז הוא ירגן שם סמינר, ובדרך לסמינר, הוא אדם עמיד, מבחינה כלכלית, סיפר שיש לו 2 שותפים גויים. והוא מספר ששני השותפים, בלי שאחד ידע על השני, אמר לו,
אני מקנה בך מאז שחזרת לדת שלך. כל אחד אמר את זה בסגנון שלו, אבל זה המסר. הם יודעים שהוא חזר בתשובה, היה חי כמו גוי, אוכל הכל, מתנאי עכשיו לא, הוא לא אוכל את זה, יש לו שבת, יש לו... אז כל אחד בפני עצמו, בלי לדעת על השני, אמר לו שהוא מקנה בו מאז שהוא חזר לדת. מה יש לך לקנה בי? אתה גוי, אני יהודי, מה זה קשור? הוא אומר שהתשובה שלהם הייתה, יש לך יום בשבוע שהטלפון שלך סגור. אני מקנה בך. אני כמו עבד, הוא אומר, שבעה ימים בשבוע, כל הזמן צריך להיות הודעות, אבל אתה, הדת שלך אוסרת, יש לך יום אחד שכל העולם מת. אתה, אשתך והילדים, אני מקנה בך, יש לך רוגע, יש לך מנוחה, יש לך שלווה. זה הפירוש של מלכות, שהאדם יודע שהוא נמצא במקום גבוה. כך גם בת ישראל שהולכת בצניעות, זה לבוש מלכות. המלכות החשובות בעולם עד היום מכבדות את עצמם בלבוש צנוע, בלבוש מכובד. מלכת אנגליה, מי שזוכר אותה, איך הייתה לובשת? כאילו למדה בבית יעקב בירושלים. לפי תקנון הצניעות, הייתה הולכת. היא הרגישה מכובדות. כשבת ישראל הולכת בצניעות, היא לא צריכה להרגיש אני סגורה חנוכה. אני בת מלך, בנים אתם להשם אלוקיכם. לא לחינם כתוב בתהילים, כל כבודה בת מלך פנימה. יהודי, קם בבוקר, בחור, אומר לו הקדוש ברוך הוא, איך תזכור שאתה בן מלך? אתה הולך לעבוד, גם הגויים הולכים לעבוד. אתה הולך ללמוד, גם הגויים הולכים ללמוד. אתה קם בבוקר, שים על הראש כתר, קוראים לזה תפילין. תלבש גלימת מלכות, קוראים לזה תלית. דבר איתי בתפילה, עכשיו לך לעיסוקים שלך. אבל קודם תזכור שאתה הבן שלי. זה אפילו על פי הפשט של התפילין, והיה לאות על ידיך, עוד זה סימן, ולתוטפות בין עיניך. תוטפות זה תכשיט. בתורת הקבלה יש בתפילין דברים הרבה יותר גדולים. כי אם זה רק היה כתר וקישוט, אז היה מספיק קוביות בלי שיהיה בפנים פרשיות. אבל יש בפנים פרשיות מהתורה, סודות עליונים, היום יש מחקרי מוח שבדקו התאמה בין זה לבין זה, מצלמת הילות שרואים את ההשפעה של הצבע, שצבע ההילה משתנה. זה אומר שעל ידי תפילין אדם מקבל אנרגיות מיוחדות, בדיוק כמו שאומר הזוהר. שהמוח שלו מקבל מנה של אור, על הזרוע, על השריר, כנגד הלב, הלב מקבל מנה של אור. כך כל המצוות שבתורה. הקדוש ברוך הוא בעד זוגיות, ברא איש ואישה, רוצה שנחיה בזוגיות. אבל הוא אומר לנו, רווק רווקה, תשמרו קדושה. אתם נשואים ברוך השם, יש מקווה. איך אמר שלמה, דבש מצאת, אכול דייקה, פן תשבע עינו ועקה אותו. כשיש גבולות, אתה גם בעולם הזה נהנה יותר, לא רק בעולם הבא. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, כדי שתמליכון יעליכם, פירושו לא בשבילי, אלא שאתם תהיו אנשי מלוכה, שאתם תהיו מרוממים על ידי הדבר הזה. עכשיו נבין את הסוד של תקיעת השופר. מתי שמו של הקדוש ברוך הוא נהיה מלך על בני אדם? לפני שהוא ברא בני אדם, הוא לא היה מלך על בני אדם. הוא היה מלך על העולם, אבל אין בני אדם. כשנברא האדם הראשון, הוקבע שמו של הקדוש ברוך הוא להיות מלך על בני אדם. כל שנה ביום שבו נברא האדם הראשון, כמו שבעולם נאספים ביום ההכתרה של המלך, מריעים בחצוצרות, מקבלים את המלך, מכריזים יחי המלך, שזה בעצם קבלת מלכותו מחדש. כך גם בכל ראש השנה אנחנו נאספים בתי כנסת, מקבלים על עצמנו את מלכותו מחדש. זה שורש המצווה של תקיעת שופר. כששומעים תקיעת שופר, צריך לזכור את הפסוק בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך השם. הזוהר מסביר למה דווקא בשופר בראש שנה ולא בחצוצרות, שזה בא מהחי וזה אחרת. יש הסבר איך זה בנוי על פי המבנה הרוחני של האדם. יש סודות בכל דבר, אבל עצם התקיעת שופר, כשאדם שומע את התקיעה, יהרהר, אני עכשיו ממליך על עצמי את הקדוש ברוך הוא. המלך נכנס עכשיו. מה האדם מרוויח כשהוא ממליך על עצמו את הקדוש ברוך הוא? הרי זה יום של דין. ברגע שלמעלה יש כתרוג על האדם הזה, ריבונו של עולם, האדם הזה עשה עוונות, הוא נכשל, אומר הקדוש ברוך הוא, על מי אתה מדבר? עליו? תראה איך הוא ממליך אותי עליו. הוא שומע תקיעת שופר, והוא מקבל את המלכות שלי עליו מחדש. כן, אבל הוא עשה עוונות. אבל עשה, עכשיו תראה, הוא בתשובה, הוא נמצא במסלול חדש. לכן עצם התקיעת שופר יש בה כפרת עוונות גדול לאדם, כי זה הכרזה שאני ממליך על עצמי את הקדוש ברוך הוא. הרמב״ם כותב שאומנם תקיעת שופר זו מצווה מהתורה, אבל יש בזה גם רמז.
לומר אורו ישנים משנתכם ונרדמים הקיצו מדרדמתכם, שזה רמז, עושה רטט בלב, מעורר את האדם לתיקון ולתשובה. לקראת סיום נראה שתי עצות טובות שנתנו לנו חכמים לקראת ראש השנה, קבלות שאדם רוצה לקבל על עצמו. הקבלה אחת היא בבן אדם למקום, שזה כולל הרבה דברים, קבלה שנייה בבן אדם לחברו. בן אדם למקום זה קביעות איתים לתורה, שאדם אומר לעצמו, כמו שהגוף מקבל שלוש ארוחות ביום, ואני לא אומר אין לי זמן, יש מצב שאדם לא אכל חודש כי אמר אין לי זמן לאכול, יש זמן, אין זמן, מוצא זמן לאכול. לפחות לנשמה ארוחה אחת מגיע לה, זמן כל יום ללמוד תורה. מי שיכול שעה, מצוין, לא יכול, חצי שעה. יש אדם שיודע בערב, אני טרוד, אז בבוקר, לפני התפילה, אחרי התפילה, יהיה לך חצי שעה שאתה יושב לומד תורה. או עם חברותה, או עם ספר, או שיעור, יש הרבה שיעורי תורה בכל הארץ. אפשר גם להיעזר בהידברות, להתקשר למחלקה של המשך קשר, יש מחלקה של צוות שיושבים שם, שמשיבים, כל מי שרוצה ייעוץ, הדרכה, אם זה שלום בית, חינוך ילדים, התלבטויות בדברים מסוימים, כמה תינוקות ניצלו רק מהמחלקה הזאת, שאנשים התקשרו כדי לשאול האם מותר לבצע הפלה במצב הזה, כי המצב הכלכלי לא מאפשר לי להשאיר את הילד. ואז מפנים לרב, והרב בוחן מה בודק, יש גם את הגברת גלינה, שבהידברות, אישה שעושה עבודת קודש, שהיא בודקת מה המצב ומסייעים להם, עוזרים להם מבחינה כלכלית, אם זה עוזרת לבית, מטרנה, טיטולים, עגלה, ברוך השם, כמה תינוקות ניצלו. המחלקה הזו של המשך קשר, אפשר לפנות, אני רוצה חברותה, אני גר במקום פלוני, יש לי זמן בשעות הבוקר, או יש לי זמן בלילה, ואני רוצה חברותה ללמוד איתו. מיד מסדרים לו, מקשרים, עם, יש ברוך השם הרבה מתנדבים ששמחים בזה. קביעות עיתים לתורה זו קבלה נפלאה, שאדם שמקבל על עצמו קביעות עיתים לתורה, זה כולל המון דברים. הדבר השני, שהוא נוגע לבן אדם לחברו, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. נקרא את לשונו של הרמח"ל במסילת ישרים, שנתן עצה נפלאה לקראת ראש השנה, בעניין הזה שהאדם מחליט בבן אדם לחברו, אני הופך להיות אדם רגוע. גם אם פגעו או העליבו, אני מקבל על עצמי לדבר בנחת. גם אם בבית יש איזה מתח בזוגיות, אבל אני תמיד אחפש את המילים הטובות, לא אשלוף מה שבא לי לומר. נקרא את לשונו של הרמח"ל. הוא אומר כך, אמרו עוד, מביא את הגמרא במסכת שבת על הפסוק, ונתן לך רחמים וריחמך. לשון חז"ל, כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. אומר הרמח"ל, וזה פשוט, כי הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה, ומי שמרחם ועושה חסד עם הבריות, גם הוא בדינו ירחמו וימחלו עוונותיו בחסד. אני לא אקריא את כל לשונו, פה בספר הבאנו את כל לשונו, אבל אני אומר את זה בעל פה בקצרה. הוא אומר כך, זה שאתה הולך לפנים משורת הדין עם אחרים, מוותר להם, זה יגרום שבמשפט בראש השנה, הקדוש ברוך הוא ייתן לך חסד, לא מצד לפנים משורת הדין, אלא מצד הדין הוא יעשה איתך חסד. בדרך כלל לפנים משורת הדין זה הטבה שהיא לקראת. וכאן על פי דין הוא ייתן. למה זה על פי דין? מידה כנגד מידה. יש הנהגה לקדוש ברוך הוא שהוא מתנהג עם בני אדם במידה כנגד מידה, ובעניין הזה אומר הרמח"ל שעל פי הדין של מידה כנגד מידה, אם אתה מוותר לאחרים, הולך לקראתם, אז הקדוש ברוך הוא על פי דין מוותר לך והולך לקראתך. כי יש הנהגה של מידה כנגד מידה. והוא אומר, אל תחשוב שזה דבר פשוט. אפילו דוד המלך, הוא מביא כאן את דברי דוד המלך, ראה אתה, מי הוא זה ואיזה הוא שיוכל לעמוד עם הקדוש ברוך הוא עושה עם שורת הדין? אם הקדוש ברוך הוא ילך איתו מעיקר הדין, מי יכול לעמוד בזה? והוא אומר, תראה מה דוד המלך אומר. ודוד המלך מתפלל ואומר, ואל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אל תבוא איתי במשפט, כי אני לא אצליח לעמוד במשפט שלך. אמנם, אומר הרמח"ל, עושה חסד יקבל חסד, וככל מה שירבה לעשות, כך ירבה לקבל.
אדם שהוא יותר חושב על אחרים, איך אני פועל למענם, איך אני עושה, איך אני מטיב לאחרים, כמה שהוא עושה יותר חסד, נקרא את לשונו. אמנם העושה חסד יקבל חסד, וככל מה שירבה לעשות, כך ירבה לקבל. והוא אומר, תדע שזה על פי דין, כי יש דין של מידה כנגד מידה. אתה עושה חסד, אז כביכול הקדוש ברוך הוא מחויב, על פי הכללים שהוא קבע, לעשות איתך חסד וללכת לפני משורת הדין. זה גם דבר גדול, כמה חשוב שאדם מקבל על עצמו לקראת ראש השנה, לשפר את השלום בית שלו, לשפר את היחס לחברה, לשכנים, לזולת, לתקן את עצמו. כמה שהוא טוב, יעלה עוד קומה, לעוד מדרגה. יחשוב איך אני עושה טוב לאחרים. יש אדם יכול לעשות טוב לאחרים בגופו, הולך לעזור. יש אדם בממונו, יש אדם בדיבורו. כל אדם צריך לראות מה בידו לעשות כדי לפעול למען הזולת, וכשהוא עושה חסד, כנגד זה מקבל חסד. לפני שנסיים, בעזרת השם, לאחר השיעור, יהיה לנו כאן אתרת נדרים, גם לציבור שנמצא איתנו כאן, גם לציבור הצופים בבית. רק נקדים, מה זה העניין הזה של האתרת נדרים? בתוך האתרת נדרים יש גם אתרה של כללות, כל ההשפעות השליליות, הרי לדיבור יש כוח, בפעמים מקללים אדם, אז לא כל כללה מתקיימת. אבל האתרה הזו שיושבים 10, מצד הדין מספיק 3, שזה דין, בדין 3 שיושבים זה כבר נקרא בדין. כשיש 10, אז זה מעלה עוד יותר גדולה. יש כמה משמעויות למספר 10 ביהדות, אז נוהגים בדרך כלל בתי הכנסת שישבו 10 לעשות את האתרת נדרים ואת האתרת כללות. יש אחד שקורא בכל רם, מי שיכול לקרוא איתו ביחד, מצוין. מי שאין לו ספר, לא יכול לקרוא איתו, מספיק שירגיש שהוא מקשיב לדברים ומזדהה עם מה שהוא אומר. מי שנמצא בבית יאמרו לעצמם שאנחנו ממנים לשליח את מי שעוד מעט יהיה כאן, שהוא זה שפונה לעשרה שיושבים לבקש את ההתרה, אז כל אדם בבית יאמר שאני ממנה לשליח את מי שפונה לעשות התרת נדרים, שיפנה גם בשמי. ואז כשעושים פה את ההתרה, ההתרה הזו מועילה לכל אדם. מי שנמצא כאן, אז ממילא זה נהיה. מי שלא נמצא, על ידי שממנה שליח את המבקש התרה, שהוא שליח שלו, שגם אני רוצה התרה, אפילו שהוא לא פוגש אותו. אבל מי שגם כאן יכוון על כל אותם שממנים אותו להיות שליח, מי אמור להיות כאן? הרב עזרא מנה? הרב עזרא מנה יהיה כאן ב... אז אפשר לומר שממנים אותו לשליח את הרב עזרא מנה, שהוא יבקש מהעשרה את העניין של ההתרה. וההתרה הזו מועילה להרבה דברים, של גם יש בזה ביטול גזרות, גם דברים שאדם עשה אותם במנהג ולא אמר בלי נדר, או חלומות רעים. כל זה חכמי הקבלה תקנו לעשות באופן שהדברים יהיו על הצד הטוב ביותר. ונסיים בברכה לכל הציבור שנמצא איתנו כאן, ולכל הצופים בכל מקום שהם, שהשם ייתן לכולם שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, לאורך ימים ושנות חיים, אמן. אמן. תודה רבה לכבוד הרב זמיר כהן שליטה, ואנחנו עוברים לשאלות. שלום לרב, ראיתי סרטון של הרב על קבלה שמועילה מאוד לקראת השנה החדשה, והיא לקרב רחוקים לאבינו שבשמיים. רציתי לשאול האם שליחת סרטון לחבר עם דברי תורה נחשב גם לקירוב רחוקים? שאלה מעניינת וטוב שמעלים אותה. צריך לדעת שבדור שלנו יש אפשרויות שלא היו בדורות הקודמים, שהאדם בקלות יכול לצבור לעצמו הרים של זכויות. ישנו בחור בשם ברק, שהיה גר באזור סן פרנסיסקו, עלה לארץ לאחרונה, ברוך השם, התחתן. והבחור הזה היה מנוי, יש לנו קבוצת מחכימים בהידברות, שמי שרוצה מנוי שם, הוא נהיה מנהל קבוצה, שולחים למנהלים כל יום סרטון של 3-4 דקות, והוא שולח לכל הקבוצה שלו, לכל מי שהוא רוצה. אז הבחור הזה שם הפיץ לאיפה שבא, איך שלח לחמך, אתה שולח למי שרשום אצלך וזה מגיע. אחרי כמה חודשים הוא יצר איתי קשר, הודיע על אישה שגרה שם באזור נידח, אזור שבקושי יש יהודים, ומי שיש, היהודים שקיימים, אין להם שום קשר ליהדות, ממש התבוללויות, סיפורים לא פשוטים. והיא אמרה לו שרק מהסרטונים של השלוש דקות האלה, החיים שלה השתנו לטובה. עד כדי כך שהגיעה לשמירת שבת, והתחילה לארגן יהודים ולעשות שיעור תורה אצלה בבית פעם בשבוע. ממה? משלוש דקות שברק היה שולח אליה בכל פעם. אתה לא יכול לדעת, היום עם הסרטונים זה שלח לחמך
על פני המים, אתה לא יכול לדעת לאיפה זה יגיע. אז זה ודאי דבר גדול, יש היום ברוך השם הרבה מרצים, הרבה שיעורי תורה, עם סרטונים קצרים, עם כישורים. כל אדם יודע, אתה מכיר את פלוני שהוא אוהב את הנושאים האלה, שולחים, או יש זוג עם בעיות בשלום בית, שולחים להם הרצאות בשלום בית, כמה כאלה שההרצאות בשלום בית הצילו להם את הזוגיות. אז זה ודאי דבר גדול, רק מבחינת מי שרוצה גם להצטרף לקבוצה של מחכימים בהידברות, אני מקווה שיש כאן מי שיוכל אולי להעלות על המסך את הטלפון, כי אני לא יודע את הטלפון של איך נרשמים שם, אבל מן הסתם בהידברות יוכלו לתת את המספר טלפון של מי שרוצה להיות מנהל קבוצה שמצרפים אותו. בהחלט גם אני אפרסם את זה בדף הפייסבוק שלי, מי שרוצה לקבל את המספר טלפון יכול לצפות מחר בעזרת השם בדף הפייסבוק שלי ואני אפרסם את המספר. שלום לכבוד הרב זמיר כהן, יש לי חבר שפגע בי מאוד, אני יודע שהוא לא מתכוון לבקש סליחה. האם זה שאני אסלח לו גם ללא ידיעתו יכול להועיל לו? זה ודאי דבר גדול שאדם שמרחם על הבריות וסולח אפילו למי שלא ביקש ממנו סליחה. מבחינת הכפרה לאותו אדם זה יועיל לו, אבל לא כפרה גמורה. זה שזה הוא סלח בלי שיבקשו ממנו סליחה, זה מועיל, אבל לא אותו דבר. כשאדם בא וקצת מתבייש בזה שהוא מבקש סליחה ממי שהוא פגע בו, אז התועלת היא הרבה יותר גדולה, גם הסליחה היא יותר מעומק הלב. אבל גם זה בכלל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אמנם בשולחן ערוך כתוב שלא על כל דבר צריך לסלוח. אדם שהוציאו עליו שם רע, פרסמו עליו דבר שהוא לא נכון, וזה שקר. ואחר כך הוא שפרסם אליו, בא אליו לבית, דופק בדלת, שמע, נבקש סליחה, תסלח לי. הוא צריך לסלוח לו? הוצאת עליי שם בכל המקומות. אנשים חושבים עליי רע, אתה עכשיו בא לבקש סליחה. תפרסם חזרה ששיקרת, שהוצאת עליי שם רע, אחרי זה אני מוכן לסלוח לך. לכן כתוב שאדם שהוציאו עליו שם רע לא חייב לסלוח. או, עוד מקרה שלא חייבים לסלוח, אם הוא מבקש שלא לסלוח לטובתו של אותו אדם. הוא יודע שהאדם הזה בעייתי. פוגע באנשים, מעליב, מבזה, אחרי זה בא לבקש סליחה. וכשסולחים לו, אז הוא ממשיך הלאה. אבל אם אתה תאמר לו, לא, אני לא סולח לך. זה יגרום לו לזעזוע, יגרום לו לטלטלה. ירגיש, אני עושה שטויות ונשאר לי קטם, לא סולחים לי על זה. אז זה יעזור לו לתקן את עצמו. באופן כזה מותר שלא לסלוח, אבל עד גבול מסוים. הרמב״ם כותב שלא יהיה אדם אכזרי מלמחול. בקשים ממנו סליחה, אתה רואה שבאמת יש פה חרטה, לא יהיה אכזרי מלסלוח. גם אנחנו עושים טעויות, והקדוש ברוך הוא מוחל לנו כשמבקשים ממנו סליחה עם חרטה מהלב. אז גם בזה, טוב שהאדם יתפייס. יש בזה הלכות, בהלכות יום הכיפורים, כתוב באיזו צורה לפייס, במידה והשני לא רוצה לסלוח, אבל לגבי עצם השאלה, התשובה היא שיש בזה מעלה גדולה שאדם סולח אפילו למי שלא ביקש ממנו סליחה, אבל מי שחטא לשני כן צריך לראות לעצמו חובה ללכת ולבקש סליחה, להתנצל בפני מי שהוא פגע בו. בישרו לנו שיש לנו כאן פדיון הבן ליהודי יקר שנודע לו שהוא בכור, נמצא איתנו כאן. יהודי יקר בשם ברוך זוהר, שבזכות מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה זכה להתחזק, להתקרב וגם לעשות ברית מילה עם ערוץ הידברות שככה באמת סייעו בעדו, והיום אנחנו פה בערב מרגש ומיוחד. בואו בבקשה ברוך הרב מורנו הכהן הגדול יעשה לו פדיון, פדיון הבן. ברוך השם, באמת ערב מיוחד ומרגש, בבקשה. רק אני אסביר את העניין של פדיון הבן גם בגיל. אפשר לשים פה כיסא בכבוד, בואו כאן כיסא. רק יש כאן את הנוסח של הפדיון? אפשר לומר לאוריאל, יש לו גם כמה מילים על פדיון הבן, המצווה החשובה הזו, שכתוב שיש בה גם סגולה גדולה לאדם שפודים אותו, וגם זירוז הגאולה לעם ישראל. הבכור, הבן הבכור, יש בו קדושה, שעל ידי פדיון הבן שפודים אצל הכהן, על ידי מטבעות, בדרך כלל לוקחים, כמו שכאן, יש לנו כאן 5 מטבעות מכסף טהור של פדיון הבן,
לא חייב מטבעות, אפשר גם בסכום של העלות של המטבעות של פדיון הבן, שבזה פודים אצל הכהן, אבל משתדלים להדר. בדרך כלל הכהן יש את המטבעות שלו, והאב שרוצה לפדות את בנו קונה מהכהן את המטבעות, ואחר כך פודה בהם את הבן. כתוב בהלכה, אם האב לא פדה את בנו, והבן כבר הגיע לגיל בר מצווה, הוא פודה את עצמו. רק הנוסח של הברכה משתנה. כשהאב פודה את בנו, אז הוא מברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על פדיון הבן. כשאדם פודה את עצמו, מה יגיד על פדיון הבן? הוא מדבר על עצמו. אז מברך על פדיון בכור. וזו הברכה שבעזרת השם תכף נשמע כאן, את הברכה החשובה הזו. אני אוסיף עוד כמה מילים גם מה העניין של פדיון הבן. יש כמה סיבות, אני אומר את הסיבה שהספורנו כותב. כשעם ישראל היה במצרים, הקדוש ברוך הוא במכת בכורות שלח מלאך משחית שיקע את כל הבכורות של המצרים במצרים. ויש כזה כלל, כשניתנת רשות למשחית לחבל, שוב אינו מבחין בין צדיק לרשע. כלומר, ברגע שמידת הדין פועלת, גם צדיקים יכולים להיפגע. ובעם ישראל, עם ישראל היו במצרים. והקדוש ברוך הוא לא רוצה שהמלאך הזה יקב את הבכורים של מצרים. אז מה אמר להם? שאת הפסח ישחטו וישימו על המשקופים, כדי שהמשחית עובר לנגוף, יראה שפה גרים יהודים שלא ייכנס. אומר הספורנו, נתאר לעצמנו מדינה שהמלך רוצה לכבוש אותה, שלח צבא לכבוש את המדינה הזו. והוא יודע שהחיילים שלא פיריים, הם נכנסים לשם, מכים, הורגים, מלחמה, טובחים, בוזזים חנויות. אבל המלך יש חבר טוב שנמצא שם במדינה ההיא, שהמלך אוהב אותו, הוא נאמן לו. ולחבר הזה יש רשת חנויות בכל המדינה. והמלך לא רוצה שהחיילים שלו יפגעו ברשת חנויות של אותו אדם. אם הוא יגיד לחיילים, אל תיגעו בחנויות האלה, לא ישמעו לו. בלהט המלחמה יעשו שטויות. מה עשה המלך? הודיע שהוא מלאים את כל החנויות, מחרים אותם לאוצר המלכות. כל החנויות של רשת פלונית זה שלי. מי שלוקח משם גונב ממני. עכשיו, אף חייל לא יעיז לגוע בזה, נכון? המלך אמר זה שלו. הסתיימה המלחמה, כל החנויות נשארו, אבל למי הם שייכות? למלך. קרא המלך לאותו ידיד, אמר לו, יש לך 10 שקלים? תן לי את 10 השקלים האלה, אני מוכר לך את כל החנויות בחזרה. זה הרעיון של פדיון הבן. הקדוש ברוך הוא אומר למלאך המשחית, אתה לא נוגע בבכורות של ישראל, אבל הוא לא לפגוע בהם. כי לי כל בכור בארץ, מהיום כל הבכורות הם שלי. ברגע שהבכורות התקדשו להיות של הקדוש ברוך הוא, שום מלאך משחית לא יכול לגוע בהם. כי הם התקדשו להיות של הקדוש ברוך הוא. כשנולד בכור, אומר הקדוש ברוך הוא לאב, תן לי כמה שקלים לכהן, הנציג שלי, ואתה נעשה פדוי. יש בזה מצווה גדולה, אומר הזוהר, כשההורה פודה את הבן, גם מזרז את הגאולה. כי יש בזה כמו מסר, שהוא אומר, ריבונו של עולם, ציווית אותנו לפדות את הבכור, ואנחנו פודים אותו. ואתה אמרת על עם ישראל, בני בכורי ישראל, הגיע הזמן שתפדה גם אתה אותנו, מבין האומות, תביא גאולה. לכן הסעודה של פדיון הבן גם יש בה מעלה גדולה. אנחנו נעבור כעת לנוסח של הפדיון. לא, אני תכף אתה תאמר את הברכה. שם כבודו? ברוך זוהר. ברוך זוהר. ברוך זוהר בכור הוא. והקדוש ברוך הוא ציווה לפדותו, שנאמר ופדויו בן חודש תפדה בערכך כסף 5 שקלים בשקל הקודש, 20 גרה הוא. שכן כתוב, וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. עכשיו אתה תאמר את הנוסח הזה, אבל לא על פדיון הבן, אלא על פדיון בכור. כן, ברוך אתה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך עולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון בכור. על פדיון בכור. אמן. שהחיינו. ברוך אתה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן. כעת אתה לוקח את המטבעות ונותן אותם בפדיון.
קיבלתי ממך 5 סלעים אלו בפדיונך, והרי אתה פדוי בהם כדת משה וישראל. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שכשם שזכית לפדיון, כך תזכה לתורה ולמצוות ולמעשים טובים, לאורך ימים ושנות חיים, לשנה טובה ומבורכת, וכן יהי רצון ונאמר אמן. נעבור כעת להתרת נדרים והתרת קללות. למי שיש את הספרים האלה, בעמוד 114, אז הציבור מוזמן להתקרב לכאן, לעמוד לפני העשרה שעושים את ההתרה. נדרים קודם. זה ביחד, ביחד. התרת נדרים וקללות ביחד. בספרים האלה זה בעמוד 114, בספרים עם הכריכה, כריכת הקרטון. טוב, הרב עזרא מנה בעצם שליח של כולם. למי שיש סידור יאמר ביחד איתו. למי שאין סידור, הרב עזרא מנה יאמר את הדברים. אולי הרב יעמוד כאן עם הפנים לכיוון השולחן. כן, ככה, כן. בעצם הרב כאן פונה לעשרה שיושבים על תקן של בדין, וגם מי שהצופים בבית שרוצים להצטרף להתרה ימנו שליח את הרב עזרא מנה, שיהיה שליח שלהם לבקש התרה מהעשרה. כן, בכבוד. שמעו נא רבותינו, הרי אנחנו שואלים ומבקשים התרה מן הקדוש ברוך הוא, מן תורתנו הקדושה ומבית דין של מעלה ומבית דין של מטה, ומעלתכם שתתירו לנו ולנפשנו ולנשנו ולבננו ולכל שבתנו ולכל הנלווים אלינו כל מיני נדרים שנדרנו על עצמנו ועל אחרים בכל מין לשון נדר, וכל מיני נזירות ואיסורים שאסרנו על עצמנו ועל אחרים בכל לשון שיהיה, וכל ההסכמות שקיבלנו על עצמנו או שהסכמנו אפילו במחשבה לעשות איזו מצווה בכל צד ואופן שיהיה, ומנהגים שהנהגנו את עצמנו לעשות איזו מצווה או פרישות, או סייגים וגדרים או חומרות ונדרי זירוזים בכל צד באופן שיהיה. ונהגנו הדבר ההוא 3 פעמים או יותר, ולא פירשנו שיהיה בלי נדר, בכל מיני שבועות שנשבענו בכל לשון שיהיה על עצמנו ועל אחרים בכל צד באופן שיהיה. וגם הרינו בקשים, אם עליתכם להתיר לנו לכל בני ותנו לכל מיני עלות, שמתות, חרמים, עירורים, נידויים ונזיפות וכינויים, וכל מיני כללות שקיללנו את עצמנו ואת אחרים, או האחרים שקיללו אותנו בהם בהקיץ והם חלום, ובפרט אם עברנו על אותם 24 דברים שבית דין מנדין עליהם, על כולם או על מקצתנו, על אפילו, או אפילו על אחד מהם, או שעברנו שום דבר שחייבים עליו שום כללה או שום גזרה רעה, כל מיני חלומות רעים שחלמנו על עצמנו, על אחרים או אחרים שחלמו עלינו רעה, וכל מיני פתרונים רעים ורחמות שפתרנו עצמנו, או אחרים או אחרים שפתרו לנו רעה לנו, כל מיני מסירת דין שמסרנו עצמנו על אחרים או אחרים שמסרו עלינו, וכל מיני פתחון פה לרעה שפתחנו פינו על עצמנו על אחרים או אחרים שפתחו פיהם לרעה עלינו, וכל מיני גזרות קשות ורעות, וכל מיני עין הרע, כל מיני מחשבות זרות ואירועים רעים, וכל מיני גאווה וחזר כפננו וכניה סינת החוט, כל מיני הזכרת השם לבד תלה, וכל מיני דברים אסורים שיצאו מפינו. על הכל הרי אנחנו מתחרטים עליהם חרטה גמורה ומבטלים אותם ביטול גמור, ואנחנו טועים ומתחרטים חס ושלום על המצוות, מה עשינו טובים שעשינו, שקיימנו, שקיבלנו, שהנהגנו, אלא הרי אנחנו מתחרטים על שקיבלנו העניינים האלה בחיוב נדרו שבועה, ואנחנו יראים לנפשנו שלא ניקשל חס ושלום בעוון נדרים ושבועות, ומקבלים עלינו שוב בתשובה של מה ומעטה אנחנו מבקשים מעטכם להתיר לנו עליהם התרה גמורה. בצירוף קודשה בריחו שכינתה וברשות בדין של מעלה וברשות בדין של מטה, וברשות תורתנו הקדושה וברשות סנהדרין גדולה וברשות סנהדרין קטנה, מותרים יהיו כל כללות, עלות ושמתות וחרמים וערעורים ונידויים ונזיפות וביטויים וכינויים וכל דברים רעים וכל חלומות רעים ופתרונים רעים ומסירת דין ופתחון פה לרעה וכל מיני דברים אסורים וכל מיני גזרות קשות ורעות וכל מיני עין רעה וכל מחשבות זרות וערעורים רעים
וכל מיני גאווה וכעס וקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות, וכל מיני נדרים ושבועות ונזירות ואיסורים וקבלות ומנהגים שיושמו עליכם או על שום אחד מבני בתיכם, וכן כללות שקיללו אתכם אחרים, או שקיללתם את עצמכם, או שקיללתם את אחרים, בין בשוגג, בין במזיד, בין בכעס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בין בחלום, בין בהקיץ, בכל אופן שיהיה, או שנתחייבתם שום כללה, או ירור, או חרם, או נידוי, או נזיפה, או שום גזרה רעה באיזה צד ואופן שיהיה. על הכל, מעתה ומעכשיו, אנחנו מתירים ומבטלים מעליכם את הכל, בצירוף קודשה בריחו שכינתה, ובדין פמליה של מעלה ופמליה של מטה. מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן כללות, אין כאן עלות, אין כאן שמתות, אין כאן ערורים, אין כאן חרמים, אין כאן נידויים, אין כאן נזיפות, אין כאן ביטויים, אין כאן דברים רעים, אין כאן חלומות רעים, אין כאן פתרונים רעים, אין כאן מסירת דין, אין כאן פתחון פה לרעה, אין כאן מחשבות זרות וערורים רעים, אין כאן גזרות קשות ורעות, אין כאן עין הרע דה נשים, אין כאן עין הרע של אנשים, אין כאן עין הרע דה שונאים ודה אוהבים, אין כאן דברים אסורים, אין כאן קבלות, אין כאן מנהגים, כולם יהיו בטלים ומבוטלים וחשובים כחרס הנשבר וכדבר שאין בו ממש, שביטין ושביקין, לא שרירין ולא קיימין, וכל מיני עין הרע יוסרו מעל כל ישראל ומעליכם ובתיכם, ויושלחו במצלות ים, ככתוב, ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, למען ישוב אדוני מחרון אפו, ונתן לך רחמים ורחמך וירבך, כאשר נשבע לאבותיך. אנא אדוני, יתמלא ברחמים, ויכבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך, ויתמתקו הדינים מעל עמך ישראל ומעלינו, וזכור לנו עקדתו של יצחק אבינו עליו השלום, כאילו אפרו צבור ומונח על גבי המזבח, והבט באפרו להצילנו לנו ולכל ישראל מכל רע. וכשם שמסכימים ומתירים לכם הבדין של מטה, כך יסכימו ויתירו לכם הבדין של מעלה, וכל הכללות וכל החלומות רעים וכל פתרונים רעים וכל מסיר הדין וכל פתחון פה לרעה וכל מיני גזרות קשות ורעות וכל מיני דברים אסורים וכל מיני מחשבות זרות ואירועים רעים, כולם יתהפכו לכם לטובה ולברכה, ככתוב, ולא אבה אדוני אלוהיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי אהבך אדוני אלוהיך. וכתיב, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך. יהיו לרצון עם רפי והגיון ליבי לפניך, אדוני יצורי וגואלי. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הרי אנחנו מוסרים הודעה לפני הקדוש ברוך הוא ולפני בית דין של מעלה ולפני בית דין של מטה ולפניכם בתי מעתה ועד עולם, כל מין קבלה אם נקבל לנו נדרים ושבועות ונזירות ואיסורים וכו נעמוד וחרמוד והסכמות וקבלה בלב וכל השום ובכל צד ואופן שיהיה בין בהקיץ בין בחלום, חוץ מנדרי קבלה תענית אשר נקבל ותנאי מודעה זו יהיה קיים עד עולם. חוץ מנדרי קבלה תענית אם נקבל. חוץ מנדרי קבלה תענית אם נקבל ותנאי מודעה זו יהיה קיים עד עולם, ולא יתבטל בשום צד ואופן שיהיה, ואם נשכח לתנאי מודעה זו ונדור עוד, או נשבע עוד ולא נזכור לתנאי מודעה זו תוך כדי דיבור לנדר או לשבועה, או בשעה שאנחנו זוכים לתנאי מודעה זו, ונחזור לנדור או לשבע מחמת איזו סיבה שתהיה, בין באונס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בכל לשון, בין בלשון נדרים ושבועות, או נזירות, או יסרים או קונמות, או חרמות או הסכמות, או קבלה בלב, בכל צעד באופן שיהיה, הרי אנחנו מבטלים אותם ביטול גמור, מתנים עליהם שיהיו כולם בטלים ובוטלים, לאשר הרינו אלה קיימין, ולא יוכלים כלל, והרי אנחנו מעטה מגלים דעתנו שאיננו חפץ בהם ולא בקיומם. כי אם בקיום תנאי מודעה זו שלא תתבטל לעולם, ועוד אנחנו מוסרים מודעה לפניכם בכל ליבנו ובכל נפשנו, והרי אנחנו בטלים מעטה ועד עולם כל מין מעשה של איסורים נעשה חס ושלום, בכל מין דיבור של איסור שיצא מפינו חס ושלום, מהמעשים ומהדיבורים האסורים מדאורייתא ומדרבנן, ומדברי קבלה ומדברי סופרים, וגם כל מיני מחשבות זרו ואירועים רעים, וגם כל מיני גאווה וחס הקפלנות וקנאה ושנאה תחרות וחמדה ותאווה ומקימה ומטירה, כל מיני ראייה ושמיעה וריח וכל אור מזה אסורים, אם נעשה או נדבר או נחשוב אותם חס ושלום, בין באונס בין מרצון, בין בשוגג בין במזיד בין מחס, בין בכוונה בין שלא בכוונה, בין בחלום בין בהקיץ, מהאתר אנחנו מתחרטים עליהם ומתנים עליהם שיהיו כולם בטלים ומבוטלים מעיקרן ולא יוכלים כלל בעיקר, וכל לאון התחרטנה באון
מעתה ועד עולם. ועוד אנחנו מוסרים הודעה לפניכם רבותינו, שכל מחשבה רעה וערעור רעותה דליבה, אם יעלה בלבנו מוכנו ובעד בעת התפילה ותלמוד תורה באיזה צד ואופן שיהיה שאינו ואופן שאינו לכבוד ורצון הבורא יתברך, מעכשיו אנחנו מבטלים אותן מחשבות בערעורים רעים ורעותה דליבה שהם נגד רצון קודשה ברוך הוא שכינתה, ביטול גמור כחרס הנשבר, ומכל שכן אם נדבר איזה דיבור רע ואסור מעכשיו יהיו הכל בטלים ובוטלים. ועתה אנחנו מבארים ומפרשים בהרתב, ואנחנו מגלים דעתנו ורצונו בכל ליבנו, כי רצונו מאהבנו וחוותנו לעבוד את בוראנו אלוהי אברהם ליצחק וישראל, עבודה שלמה, עבודה תמה, במחשבה דיבור מעשה, ביראה ואהבה ושמחה, כדעת מה לעשות בכל מחשבה ודיבור מעשה שהם נגד רצונו יתברך, מעכשיו בטלים ובוטלים כי הם מצד יצר הרע והכל עוול, באופן שכל עבודתנו לבורא יתברך במחשבה ודיבור מעשה הכל הוא לעשות נחת רוח לפניו דווקא בלי שום פנייה כלל ועיקר, והכל הוא לשם יחוד קודשה בריחו ושכינתה, בתחילו רוחים ורוחים ותחילו לחדש שם יוד כבבב כבחודה שלים בשם כל ישראל, לדעת רבי שמעון בן יוחאי ורבי אלעזר בנו ולדעת רבינו יצחק אלוהי אשכנזי המקום ברחמיו, יעזרנו הדבר כבוד שמו מעתה ועד עולם יהיו לרצון, אמרי פי בן חד אדוני צורי וגואלי. בצירוף קודשה בריחו ושכינתה, קיבלנו מסירת המודעה הזאת אשר מסרתם גופכם נפשכם רוחכם ונשמתכם לילת כל העילות וסיבת כל הסיבות, בכל מה שתעשו מהיום נגד מסירת המודעה הזאת, הן במעשה, הן בדיבור והן במחשבה, אנחנו מבטלים אותו המעשה או הדיבור או המחשבה בצירוף קודשה בריחו ושכינתה, ולא יעשו בכם שום רושם כלל. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. קדם ותקדש שם רבה. תלמה דיברה קירותי וימליך מלכותי ויצמח פוקנה וקרב ושיחה. וחי יכון ובחם יכון ובכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהה שם רבה מברך לעלם ולעלמי עלמי.